הרשו לי לפתוח במשהו שעלול לגרום לכם מעט אי נוחות. רוב האנשים אינם עניים בגלל חוסר כסף, הם עניים בגלל צורת החשיבה שלהם. אני יודע, זה בטח נשמע אבסורדי. אחרי הכל, אתם אולי חושבים, על מה אתה מדבר? אני עובד קשה מבוקר עד ערב מדי יום ביומו. אבל תגידו לי, בכנות, אם מאמץ בלבד היה מספיק, מדוע כל כך הרבה אנשים חרוצים נשארים תקועים באותו מקום שנה אחרי שנה? קיים כוח בלתי נראה, חרישי, שמעכב את הצמיחה שלכם, והיום אני הולך לחשוף אותו בפניכם. אתם אולי משקיעים מאמץ מדי יום, אבל מבלי להבין זאת, אתם בסך הכל דורכים במקום. הסיבה פשוטה, אם כי אולי לא נוחה להודעה. לא באמת החלטתם מה אתם רוצים. לא באמת. לא בבהירות מספקת כדי שמוחכם יעבוד לטובתכם. הרשו לי לשאול אתכם שאלה ישירה. אילו הייתי נותן לכם היום בדיוק את מה שאתם טוענים שאתם רוצים, האם הייתם בכלל מזהים זאת? או שהייתם מסתפקים במשהו דומה, פשוט כדי לא להיראות אבודים? רוב האנשים חיים את חייהם כך, מקבלים גרסאות פחותות של החיים שיכלו להיות להם, רק משום שמעולם לא הגדירו באמת למה הם שואפים. הייתי עד לתופעה הזו שוב ושוב. אנשים חכמים, חרוצים, שופעים פוטנציאל, ובכל זאת לכחודים בשגרה שאינה מובילה לשום מקום. הם מבלבלים תנועה עם התקדמות. הם עובדים קשה, הם מתרוצצים, הם נשארים עסוקים, אבל הם לעולם אינם מתקדמים. וזה קורה כי אין יעד ברור. זה דומה לכניסה למונית ואמירה לנהג, פשוט קח אותי למקום טוב יותר. אבל לאן בדיוק? איך תדעו שהגעתם? איך תוכלו למדוד התקדמות כלשהי? ללא מטרה מוגדרת בבירור, כל תוצאה נראית מקובלת. וזו, ידידיי, מלכודת שקטה אך מסוכנת. אני זוכר היטב תקופה שבה גם אני מצאתי את עצמי במצב הזה ממש. הייתי עסוק ללא הרף, מוצף במשימות, לכאורה פרודוקטיבי, ובכל זאת חלל מתמיד נותר. תחושה מציקה שמשהו לא לגמרי בסדר. ואכן, זה לא היה. חסרה לי מטרה ברורה. לא קיבלתי החלטה לגבי מה אני באמת רוצה מהחיים. וכשאתם לא מצליחים להחליט, העולם מחליט עבורכם באופן בלתי נמנע. נסיבות ידחפו אתכם, דעותיהם של אחרים יעצבו אתכם, ופתאום אתם חיים שמעולם לא בחרתם במודע. עכשיו, חשבו איתי, כמה פעמים אמרתם את הביטוי, יום אחד אני אהפוך את חיי. באיזו תדירות נידרתם להרוויח יותר, ללכת בדרך אחרת, או פשוט לצמוח? ומה, תגידו לי בבקשה, באמת יתרחש אחר כך? כלום. כי יום אחד אינו מטרה, זו בריחה. זוהי כנראה הצורה המתוחכמת ביותר של דחיינות המוכרת לאנושות. המוח האנושי משתוקק לכיוון, הוא דורש מטרה ספציפית. כשאתם מגדירים במדויק מה אתם רוצים, משהו עוצמתי מאוד קורה. ההחלטות שלכם מתחילות להשתנות, המיקוד שלכם מתחדד. אתם מתחילים לתפוס הזדמנויות שפשוט התעלמתם מהן בעבר. יש לכך סיבה מבוססת היטב, שנחקרה בהרחבה באקדמיה. מחקרים בפסיכולוגיה התנהגותית מדגימים באופן עקבי שאנשים עם מטרות ברורות וספציפיות נוטים באופן משמעותי יותר להשיג תוצאות מוחשיות. זה לא בגלל שיש להם אינטלקט עליון, אלא בגלל שהמוח שלהם פועל עם מטרה מהותית. הם מסננים ביעילות הסחות דעת, מארגנים בקפדנות סדרי עדיפויות ויוצרים באופן פעיל דרכים להצלחה. קחו לדוגמה את הנרי פורד. הוא לא פשוט קם יום אחד וחשב, אני פשוט אנסה משהו ונראה איך זה ילך. הייתה לו חזון בלתי מעורר וצלול, להפוך את המכונית לנגישה לקהל הרחב ביותר האפשרי. מטרה ייחודית זו הנחתה כל החלטה שלו, כל טעות, כל שיפור. וזה בדיוק מה שחסר לרוב המכריע של האנשים כיום. החלטה נחושה, בלתי מעוררת. וכאן, אני מאמין, תמונה התובנה המרכזית שיכולה לשנות עבורכם הכל. להחליט זה לא רק לרצות. להחליט זה לבטל באופן פעיל חלופות. זה להכריז, זה בדיוק מה שאני רוצה, ואני הולך לארגן את כל חיי סביב השגתו. זה יכול באופן מובן להיות לא נוח, שכן זה מחייב לקיחת אחריות מלאה. זה אומר להפסיק להאשים את הסביבה שלכם, את הממשלה או את הכלכלה. ובמקום זאת, להתחיל להסתכל עמוק לתוך עצמכם. לכן אני מאתגר אתכם לבצע משהו פשוט להפליא, אך עוצמתי במיוחד. היום, לא מחר, היום.
קחו פיסת נייר וכתבו בקפדנות בדיוק מה אתם באמת רוצים. פרטו כמה כסף תרצו להרוויח. ציינו את הסכום המדויק במילים, כמו $100,000, $500,000 או $1,000,000. תארו כיצד אתם מדמיינים את חייכם. ציינו היכן אתם שואפים להיות בעוד שנה אחת מהיום. היו ספציפיים באופן חד משמעי. אל תכתבו כדי להרשים אף אחד. כתבו אך ורק כדי לספק למוח שלכם כיוון בלתי מעורר. כי כל עוד אתם מתמידים לחיות ללא בהירות זו, תישארו לחודים, לא בגלל חוסר יכולת מהותי, אלא אך ורק בגלל חוסר פעולה נחושה. קיים משהו מסוכן עוד יותר מאי ידיעה פשוטה של מה שאתם רוצים. זוהי ידיעה מדויקת של מה שאתם רוצים, ובכל זאת כישלון להאמין שאתם יכולים באמת להשיג זאת. קונפליקט פנימי ערמומי זה הורס יותר עתידות מכל שפל כלכלי, מכל מחסור בהזדמנויות, או מכל אילוץ חיצוני שיכול היה אי פעם לחוות לכך. כי כשחסר לכם ביטחון עצמי, אתם מתחילים לחבל באופן לא מודע בסיכויים שלכם. אתם מפחיתים את מאמציכם, נרתעים מסיכונים, מסתפקים בפחות ממה שמגיע לכם באמת, ואז בערמומיות אתם ממציאים הצדקות הגיוניות לכל אחת ואחת מאותן בחירות. הרשו לי לשאול אתכם משהו בכנות מלאה. כמה מקרים אתם זוכרים שחשבתם על רדיפה אחר משהו גדול יותר, על השגת הכנסה גבוהה יותר, או על שינוי מוחלט של חייכם, רק כדי שכל פנימי מיידי יתערב וילחש, זה פשוט לא בשבילך. הקול הזה לא צועק, הוא לוחש בעדינות, וזו בדיוק הסיבה שבגללה הוא כל כך מסוכן. הוא מתחפש לעתים קרובות לזהירות. לריאליזם, לשמירה על הרגליים בקרקע. אבל למעשה אין זה אלא פחד מחופש בהיגיון. רוב האנשים גדלים ושומעים ללא הרף הגבלות. כסף קשה להשגה, רק מעטים נבחרים מצליחים באמת, זה פשוט לא כל כך פשוט. ועם הזמן, הרעיונות החיצוניים הללו מפסיקים להיות חיצוניים והופכים בהדרגה לחלק מזהותו של האדם. הם מתחילים לפעול בהתאם לאמונות אלו, לעתים קרובות מבלי להבין זאת במודע. וכאן תמונה התובנה המרכזית. אתם פועלים באופן בלתי נמנע בהתאם למה שאתם באמת מאמינים שהוא נכון. תמיד. למדתי את השיעור הזה באופן אישי ומשמעותי מאוד. היה רגע ספציפי שבו הזדמנות ברורה הציגה את עצמה בפניי, משהו שהיה בו הפוטנציאל לשנות לחלוטין את מסלול חיי. ובכל זאת, היססתי. לא כי לא רציתי זאת, אלא כי עמוק בפנים פשוט לא האמנתי שאני באמת מסוגל. התחלתי להמציא תירוצים. שכנעתי את עצמי שזה לא הרגע המתאים, שאני צריך יותר הכנה, שאחרים היו מוכנים יותר ממני באופן מהותי. וכששקלתי, מישהו עם פחות מיומנות, אך עם הרבה יותר ביטחון, צעד קדימה ותפס את ההזדמנות. החוויה הזו הותירה בי חותם בלימך, לא בעיקר בגלל ההזדמנות העבודה, אלא בגלל ההבנה העמוקה שהמכשול הגדול ביותר שעמד בפני, למעשה, שכן בתוכי. עכשיו, חשבו איתי. כמה הזדמנויות יקרות ערך אפשרתם לחמוק מידיכם בדיוק מאותה סיבה? כמה פעמים עצרתם את עצמכם בכוונה, האמעטתם בפוטנציאל שלכם, או דחקתם את עצמכם לרקע? והכי חשוב, כמה זמן עוד אתם מוכנים להמשיך בדפוס הרסני זה? קיימת אמת מהותית שמעטים מאוד מבינים. הפחד אינו מתפוגג לפני שאתם נוקטים בפעולה, הוא מתפוגג אחרי. לחכות שהביטחון יתממש לפני שאתם פועלים, זה כמו לחכות להיכנס לכושר C לפני שאתם בכלל דורכים בחדר כושר. זו גישה לא הגיונית. ביטחון אמיתי נבנה באמצעות פעולה עקבית וחוזרת, גם כשאתם מרגישים חסרי ביטחון. למעשה הוא נבנה במיוחד באמצעות פעולה הננקטת למרות חוסר הביטחון. חשבו על המסע של וולט דיסני. לפני שהמשיך לבנות אימפריה אייקונית, הוא פוטר באופן ידוע לשמיצה מעיתון בטענה של חוסר יצירתיות. רק עצרו ודמיינו זאת לרגע אחד. אילו קיבל הערכה קשה זו כאמת בלתי ניתנת להכחשה. כל מורשתו הייתה נגמרת שם, אבל הוא סירב לקבל זאת. הוא קיבל את הבחירה המודעת להאמין בחזונו שלו, גם כשבהחלט אף אחד אחר לא האמין. והבחירה הייחודית הזו עשתה את כל ההבדל בעולם. מחקרים פסיכולוגיים מודרניים מדגישים בעקביות תופעה הידועה כנבואה המגשימה את עצמה.
למעשה, מה שאתם מאמינים עמוקות שהוא נכון, נוטה להתממש כמציאות. לא באמצעות איזו התערבות קסומה, אלא משום שהפעולות הבאות שלכם מתחילות באופן טבעי לשקף את אותה אמונה הבסיסית. אם אתם באמת מאמינים שאתם לא מסוגלים, תפעלו בפחות אינטנסיביות, תירתעו באופן פעיל מאתגרים, ובכך תאשרו בעקיפין את אותה אמונה. לעומת זאת, אם אתם מאמינים בלב שלם שאתם יכולים לצמוח, תחשפו את עצמכם לחוויות חדשות, תלמדו בחריצות, תתעקשו בעקשנות, ובכך תתחילו לבנות ראיות משכנעות לכך שהשכנוע הראשוני שלכם אכן היה נכון. לכן, אני רוצה להציע משהו שאולי ייראה לכם פשוט, אך הוא למעשה עוצמתי להפליא. במשך 7 ימים הקרובים, השקיעו מאמץ מודע פשוט להתבונן במחשבות שלכם. אל תנסו לשנות דבר בהתחלה, פשוט היו מתבוננים. בכל פעם שעולה מחשבת ספק, כמו אני לא מסוגלת, זה קשה מדי, או זה לא בשבילי, הכירו בה. ואז באופן מכריע עשו משהו אחר. פעלו בכל זאת. עשו צעד קטן ומחושב, גם אם הפחד אוחז בכם. כי בדיוק כך מתחיל התהליך העמוק של תכנות מחדש של מוחכם. ותמיד זכרו את האמת העמוקה הזו. אתם בהחלט לא צריכים להאמין ב100% כדי להתחיל לפעול. אתם רק צריכים לקפח מספיק אמונה כדי להניע את עצמכם לעשות את הצעד הבא. כל השאר, חברה יקרה, זה יתפתח באופן טבעי במהלך הדרך. ישנו רעיון שאולי ייראה לכם קשה בתחילה, אך יש לו כוח עצום לשחרר את חייכם הפיננסיים לחלוטין. אתם לא מתוגמלים על כמות המאמץ שאתם משקיעים. אתם מתוגמלים על הערך שאתם מספקים. וכל עוד תתמידו למידות את ערך חייכם רק לפי המאמץ שאתם משקיעים, אתם תישארו מתוסכלים מן התוצאות שתקבלו. כי העולם, בפשטות, לא עובד כך. השוק לא מתגמל תישות, הוא מתגמל תועלת והשפעה. עכשיו עצרו לרגע אחד ויהיו כנים עד כאב עם עצמכם. האם אתם באמת מספקים את הערך המרבי המוחלט שאתם מסוגלים לו? או שאתם פשוט עושים מספיק כדי למלא את תפקידכם ואז ממתינים פסיבית להכרה? זוהי שאלה שרוב האנשים נרתעים ממנה אינסטינקטיבית, דווקא משום שהתשובה היא לעתים קרובות מטרידה עמוקות. עם זאת, בתוך חוסר הנוחות הזה טמון המפתח לשינוי מהותי. בתקופה מסוימת בחיי שלי מצאתי את עצמי בדיוק במצב הזה. השתוקקתי להרוויח יותר, לצמוח יותר, לזכות ביותר הכרה. אבל לאחר התבוננות פנימית כנה וברורה, הבנתי שאני פשוט פועל או פועלת על טייס אוטומטי. עשיתי את המינימום ההכרחי, חזרתי על דפוסים בלי מחשבה, נמנעתי באופן פעיל מלחרוג מאזור הנוחות שלי. במהותי, ציפיתי מהעולם להעניק לי יותר. מבלי שנעשיתי בעצמי בעל או בעלת ערך רב יותר עבורו. וההבנה הזו הכתה בי כהלם מציאותי עמוק. כי באותו רגע מדויק תפסתי אמת שמעולם לא שכחתי מאז. הכנסה תמיד הולכת בעקבות ערך מתפס. וכאן טמון הפרט המכריע שמשנה הכל באופן יסודי. ערך אינו רק מה שאתם מאמינים שאתם מספקים. זה למעשה מה שאחרים תופסים שאתם מספקים. אתם יכולים להתאמץ ללא לאות לאורך יום שלם, אבל אם המאמץ הזה אינו פותר בעיות אמיתיות, משפר באופן משמעותי את חייו של מישהו, או מייצר תוצאות מוחשיות וקונקרטיות, אז המאמץ הזה, אני מבטיח לכם, לא יהיה תוגמל באופן שאתם מצפים לו. עכשיו, חשבו על האנשים שאתם מכירים שמרוויחים בעקביות הרבה יותר כסף. האם הם בהכרח עובדים יותר שעות מכם? לא תמיד. אבל ברוב המקרים המכריע, הם מיומנים בפתרון בעיות גדולות יותר, מורכבות יותר ודוחקות יותר. ומכאן נובע שככל שהבעיה שאתם פותרים בהצלחה גדולה ומשמעותית יותר, כך התגמול שלכם נוטה להיות גבוה יותר. קחו לדוגמה את המקרה המרשים של ג'ון די רוקפלר. הוא לא צבר את הונו העצום אך ורק בזכות עבודה קשה, אלא הוא ארגן בקפדנות מערכות מתוחכמות שחילקו אנרגיה חיונית למיליוני אנשים, ויצר ערך חסר תקדים בקנה מידה עצום. הוא הגביר את היעילות, קיצץ בעלויות וטיפל בבעיה חברתית עצומה. לכן התגמול שלו היה משמעותי באותה מידה. עכשיו, בואו נקרב את זה למציאות שלכם.
בתפקידכם הנוכחי, האם אתם פשוט מבצעים משימות, או שאתם חושבים כיצד לשפר תהליכים, להקל על אחרים וליצור תוצאות גדולות יותר? האם אתם מחפשים באופן פעיל ללמוד מיומנויות חדשות, או שאתם נשארים באותה רמה, רק מחכים שמשהו ישתנה? כי הנה אמת בלתי ניתנת להכחשה. אם לא תצמחו בערך, גם הכנסתכם לא תצמח. מחקרים על התנהגות מקצועית מגלים שאנשים שמשקיעים באופן מתמיד בלמידה ופיתוח מיומנויות חווים צמיחה פיננסית גדולה יותר לאורך זמן. זו לא צירוף מקרים, זו תוצאה ישירה. ככל שאתם יודעים יותר, כך אתם יכולים לעשות יותר. וככל שאתם יכולים לעשות יותר, כך אתם יכולים לפתור יותר בעיות. אבל יש נקודה עמוקה אף יותר. אנשים רבים נרתעים ממתן ערך רב יותר, כי הם מאמינים שלא יתוגמלו על כך. האם אי פעם חשבתם? למה שאעשה יותר אם אף אחד לא יכיר בזה? המחשבה הזו מובנת, אבל היא מגבילה. כי כשאתם בוחרים לספק יותר ערך, אתם לא רק משרתים את העבודה הנוכחית שלכם, אתם בונים גרסה חדשה של עצמכם. והגרסה הזו תמצא באופן בלתי נמנע הזדמנויות חדשות, סביבות חדשות ותגמולים חדשים. לכן, אני רוצה להציע לכם אתגר מעשי. במהלך הימים הקרובים, בחרו תחום אחד בחייכם המקצועיים ועשו משהו מעבר למה שמצופה. משהו שיפתור בעיה אמיתית עבור מישהו. זה יכול להיות ייעול תהליך, ציפייה לצורך, או לימוד מיומנות חדשה שתהפוך את עבודתכם ליעילה יותר. אל תצפו להכרה מיידית. עשו זאת כדי להפוך את עצמכם ליקרים יותר. כי בסופו של דבר, השאלה אינה למה אני לא מרוויח יותר. השאלה האמיתית היא מי אני צריך להיות כדי להרוויח יותר. וכשאתם עונים על כך בפעולה, התוצאה מפסיקה להיות תקווה, והופכת לתוצאה בלתי נמנעת. ישנה התנהגות שקטה שמשאירה מיליוני אנשים תקועים בדיוק במקום שבו הם נמצאים. הם נמנעים מבעיות כאילו זה יגן עליהם, אבל בפועל זה בדיוק מה שמגביל את צמיחתם. כי החיים לא מתגמלים את מי שבורח מקשיים. הם מתגמלים את מי שלומד להתמודד איתם ולפתור אותם ביעילות. עכשיו, אמרו לי בכנות, כשבעיה עולה בחייכם, בין אם היא פיננסית, מקצועית או אישית, מהי התגובה הראשונית שלכם? האם אתם מתמודדים איתה ישירות, או שאתם מנסים לדחות אותה, להתעלם ממנה או להסיח את דעתכם במשהו אחר? רוב האנשים בוחרים באפשרות השנייה, לא בגלל שהם חלשים, אלא בגלל שהם הורגלו להימנע מהנוחות מכל מחיר. אבל יש לכך מחיר כבד. כל בעיה בלתי פתורה גדלה, היא מצטברת, ובמשך הזמן, מה שהיה פעם קטן הופך למשהו מכריע. חוויתי זאת בבהירות רבה בנקודה מסוימת בחיי. היו החלטות חשובות שהייתי צריך לקבל, בחירות שדרשו אחריות ואומץ. אבל התחלתי לדחות דברים. אמרתי לעצמי שאני צריך יותר זמן, יותר מידע, יותר ודאות. בינתיים הבעיות המשיכו להתפתח. הן הפכו מורכבות יותר, דחופות יותר, קשות יותר, עד שהגיעה נקודה שבה לא הייתה דרך להתחמק מהן יותר. ובאותו הלה הבנתי משהו ששינה לחלוטין את דרך חשיבתי. אי הנוחות שנמנעתי ממנה בהתחלה הייתה קטנה לאין שיעור מהכאוס שיצרתי על ידי הדחייה. חשבו על זה לרגע. כמה מצבים בחייכם כיום קיימים משום שנמנעתם מפעולה בעבר? שיחה קשה שמעולם לא התקיימה, החלטה פיננסית שנדחתה, הזדמנות שלא ניצלתם מפחד לטעות. ועכשיו הכל נראה גדול יותר, מסובך יותר, מכביד יותר. ישנו הבדל יסודי בין אנשים שצומחים לאנשים שנשארים תקועים. הצומחים מבינים שבעיות הן חלק מהתהליך. הם לא מחכים שהחיים יהפכו קלים. הם הופכים חזקים יותר. הם מפתחים את היכולת לנתח, להחליט ולפעול במהירות. וזה הופך אותם לבעלי ערך עצום. קחו לדוגמה את תומאס אדיסון. הוא לא נמנע מבעיות, הוא כמעט חי בתוכם. כל ניסיון כושל היה בעיה חדשה לפתור, והיו אלפים כאלה. תארו לעצמכם אם היה מוותר בקשיים הראשונים, כמו שרובם היו עושים. העולם לעולם לא היה רואה את ההשפעה שהוא יצר. והנה משהו שמעט אנשים מבינים. ככל שהבעיה שאתם מסוגלים לפתור גדולה יותר, כך הצמיחה הפיננסית, הרגשית והאינטלקטואלית שלכם תהיה גדולה יותר.
זו לא צירוף מקרים, זו תוצאה ישירה. אנשים שפותרים בעיות קשות הופכים נדירים, ומה שנדיר זוכה להערכה. מחקרים על התנהגות אנושית מראים שהימנעות מבעיות קשורה ישירות לעלייה בחרדה ובחוסר שביעות רצון. במילים אחרות, בריחה לא רק מעכבת צמיחה, אלא גם מחמירה את איכות חייכם. לעומת זאת, התמודדות עם אתגרים, גם תוך אי-נוחות, נוטה לייצר תחושה של שליטה, התקדמות והישג. לכן, אני רוצה להציע לכם משהו מעשי ומשנה חיים. החל מהיום, בכל פעם שעולה בעיה, עשו את ההפך ממה שהייתם עושים בדרך כלל. במקום להתחמק ממנה, הישענו לתוכה. שאלו את עצמכם, מהו הצעד הראשון ממש שאני יכול לנקוט כדי לפתור זאת עכשיו? אתם לא צריכים לפתור הכל בבת אחת. פשוט התחילו. כי פעולה מפחיתה פחד. בהירות מגיעה עם תנועה, ואני רוצה להשאיר אתכם עם משהו ששינה את שקפת עולמי. אנחנו הופכים למה שאנחנו חושבים עליו כל הזמן. אם אתם רואים בבעיות איומים, חייכם יונחו על ידי פחד. אבל אם תתחילו לראות בהן הזדמנויות לצמיחה, הכל ישתנה. אתם הופכים חזקים יותר, מוכנים יותר ובטוחים יותר. אז בפעם הבאה שיופיע אתגר, אל תברחו. אולי בדיוק זה מה שאתם צריכים כדי לעבור לשלב הבא. אם יש דבר אחד שאתם צריכים לקחת אתכם מרגע זה ואילך, זה הדבר הבא. חייכם אינם מוגדרים על ידי הנסיבות סביבכם, אלא על ידי המחשבות שאתם מטפחים בכל יום ויום. כי בסופו של דבר, אתם תמיד נעים בכיוון של מה שמעסיק את מוחכם באופן תמידי. אם אתם חושבים ללא מטרה, מטילים ספק בעצמכם, מספקים מעט ערך ובורחים מאתגרים, התוצאה לא יכולה להיות שונה. אבל ברגע שאתם מחליטים לקחת שליטה על כך, הכל מתחיל להשתנות. שום דבר ממה שנאמר כאן אינו דורש כישרון יוצא דופן, מזל או קשרים מיוחדים. הוא דורש החלטה. הוא דורש מודעות. הוא דורש פעולה. וזה נמצא לחלוטין בהישג ידך ממש עכשיו, לא מחר. לא כשיהיה מושלם, אלא ממש עכשיו. ומאחר שהגעת עד הלום, אני רוצה שתמשיך את התהליך הזה. סרטון הבא יופיע על המסך שלך, והוא יכול להעמיק עוד יותר את השינוי שהתחלת כאן. אם תיישם את מה שמוצג, לא תהיה אותו אדם. תהפוך לאדם מודע יותר, חזק יותר ומוכן הרבה יותר מכפי שאתה היום. לפני שאתה עוזב, אני רוצה להציע משהו פשוט אך עוצמתי. אגב במילה אחת. כל מילה שתבטא באופן מושלם את מה שאתה מרגיש ברגע זה ממש. זה יכול להיות שינוי, פחד, החלטה, צמיחה, כל מה שמהדהד בך. כי בכך שתכתוב את המילה הזו, אתה מתחיל לתת צורה למה שבתוכך. ולא רק זה, אתה מתחיל למשוך אליך מצבים, מחשבות, ואפילו אנשים שמהדהדים באותו כיוון. אנשים אחרים יקראו את מה שכתבת, יתחברו לזה, ובלי שתשים לב, תיצור קשר אמיתי עם אחרים שנמצאים באותה דרך כמוך. אני מעריך שנותרת איתי עד לנקודה זו, ונתראה בסרטון הבא.